קורה חברים, כאן טל בסרטון חדש. היום אנחנו עומדים, אני עומד להראות לכם איך להוריד ווטרס ישן כמו הדבר הזה. ווטרס ישן, איך עושים את זה? אז יש לנו פה מדריך איך לעשות את זה. אל תגלגלו בסרטון אחר. אתם מקבלים סיגמה ברול, נכנסים לקישור הראשון כמובן, עושים דאונלואד ואז עוד פעם על הירוק, יהיה לכם שם הורדה בכל זאת, ואז אתם מחכים קצת, לא כמו הבורסטרס צ'יטים. מי שרוצה גם להוריד בורסטרס צ'יטים שיכתוב בתגובות אני רוצה ושירשם לערוץ, זה הכל. ובואו נחכה שזה יעצור. כשזה הוריד לכם זה יעשה התקנה, תרדו על ההתקנה, תחכו, פתיחה ובום, יש לכם את הבורסטרס הזה. טוב, זה הסרטון היום, ואני רוצה לאחל לכם חג שמח.